הזדמנויות. אז מהרתה למיטה רכה, חיפשת מהנחמה, התמלאת היסוסים, וגם כמה חדות. זה סופם של חלומות, פס ולא ישנה אם תברח מכאן. יש מקום לדאגות כל רגע, יש מקום לספק כשהוא לא בא לך. מדוע לא באת אתה? חלשים חסרי תקווה קבלו פתאום כוחות, אין קץ של ניסים ונפלאות, נדהמת מאוד לגלות איך הכל מתהפך בשנייה אחת. יש מקום לדאגות כל רגע, יש מקום לספק כשהוא לא בא לך. מדוע לא באת אתה? יש מקום לטעויות כל הזמן, יש מקום לספק כשהוא לא בא לך, לא בא לך. מדוע לא באת אתה? מדוע לא באת אתה אליי? מדוע לא באת אתה? לא באת אליי.
אקולייב, מגזין הסביבה והחברה של אקו 99 FM עם נעמה חן. כל ערב בשמונה, כאן באקו 99 FM.